שלום לכם, יופי שהצטרפתם אליי, סימן שאתם רוצים להצליח. יש לנו פה מבחן על שכנים של מספר. כתוב לנו כאן, מצאו את שכני המספר, אתם רואים את שכני המספר 19 ואת שכני המספר 7. כאן 19 וכאן 7. אז תעצרו עכשיו את ההקלטה ותנסו לפתור בעצמכם את התרגיל הזה. אני הבאתי לכם כאן את ישר המספרים. ואתם רואים את המספר 19, השכן מימין גדול ממנו ב-1, והשכן משמאל קטן ממנו ב-1. אז מימין יש לו את 20, ומשמאל יש לו את 18. למספר 7, אתם רואים את המספר 7? הוא פה. מצד ימין זה השכן הגדול, יש לו את 8, נכון? כי הוספנו לו אחד. מצד שמאל יש לו את השכן הקטן, או הפחתנו ממנו אחד, יש לו את 6. יפה? הלאה. יש לנו פה עוד שני מספרים שמחפשים להם שכנים. אז המספר 15 הוא כאן, על ישר המספרים, שימו לב, כן, אני כאן, 15. אם אני מוסיפה ל-15 אחד, אני מגיעה לשכן הגדול, ל-16. אם אני מפחיתה 1 מ-15, אני מגיעה לשכן הקטן, זה 14. אותו דבר אני אעשה בצורה דומה למספר 4. יש לי פה תרגיל 4, למצוא את השכנים שלו. אז אם אני מוסיפה ל-4 1, אני אמצא מצד ימין על ישר המספרים את המספר 5, זה השכן הגדול. ואם אני מפחיתה 1 מ-4, אני מוצאת משמאלו על ישר המספרים את המספר 3. ולהתראות בשיעור הבא.